כן. הוא אמר ככה, אני בונה פה את החדר אוכל, כל מי שיושב בחדר אוכל רואה את כל הנוף, המרחב שנוצר בין זה וזה, הוא חיבר את זה, וזה היה הלובי של המלון, כל המרחב ההוא, הקומה העליונה, לא קומה התחתונה, קומה התחתונה זה חדש. כן. דן אולם אירועים גדול, עם כל ה... עם במה ועם עם יציע, יש לי את כל התוכניות. אתה ליווית את התוכנית? קצת, כן. פה היה אמור להיות מקלט גדול, באמצע, לא בנו אותו, הצליחו לא לבנות אותו. מה שתשים לב, שהבניין מתפורר ויום אחד הוא ייפול ואני הזהרתי אותם. אתה רואה את העמודים שם? כן. אתה רואה? וואו, נכון. שם זה לא חשוב כל כך, כן. שם, אבל תסתכל על העמודים. אני רואה, אתה... ארבעה עמודים האלה... כל הברזל חשוף. ארבעה עמודים מחזיקים את הבניין. כן. הם מפוצצים. הזהרתי אותם כבר לפני 15 שנים. מה אתה זוכר מתהליך התכנון? מה מילק... מה אתה זוכר מתהליך התכנון? את מילק בתהליך התכנון? לא הייתי מעורב.